אנחנו תיארנו על ידי משוואה היפרבולה מאוד מסוימת, היפרבולה מקבילה לצירים שנראית ככה עם ציר X בתפקיד הציר הראשי וציר Y בתפקיד הציר המשני. אנחנו רוצים עכשיו לתאר משוואות של היפרבולות יותר כלליות, עדיין מקבילות לצירים אבל אולי ממוקמות אחרת, לאו דווקא ממורכזות בראשית, ואולי מסובבות בתשעים מעלות היפרבולות כאלו. אז הנה ההיפרבולה שאנחנו כבר מכירים שמתוארת על ידי המשוואה x בריבוע חלקי a בריבוע פחות y בריבוע חלקי b בריבוע שווה ל-1. המוקד שלה נמצא בנקודה c0, המוקד השני במינוס c0, הקודקוד בנקודה a0 והשני במינוס a0, והאסימפטוטות נתונות על ידי y שווה b חלקי ax, x וy שווה מינוס b חלקי ax. הנה היא שוב אותה היפרבולה אבל לא בדיוק. הפעם היא ממוקמת באופן שונה ביחס למערכת הצירים. היא עדיין מקבילה לצירים, כמו זאת, אבל המרכז שלה עכשיו הוא לא בראשית, אלא בנקודה כללית, X0, Y0. איפה יהיו הקודקודים והמוקדים? אם כאן המוקד היה C ימינה למרכז, אז גם כאן, ולכן המוקד יהיה בנקודה X0 פלוס C, Y0. באופן דומה, הקודקוד יהיה בנקודה X0 פלוס A. y0. מה לגבי המשוואה? אנחנו יודעים, זה שיקול שכבר הפעלנו, הוא צריך להישמע מוכר, למשל שדיברנו על הזזה של אליפסות. אם נקודה xy נמצאת על ההיפרבולה הזאת, אז כשאני אוריד מה-xx0 ואוריד מה-yy0, אני אקבל נקודה על ההיפרבולה הזאת. ולכן המשוואה של ההיפרבולה הזאת תהיה x פחות x0 בריבוע, חלקי a בריבוע, פחות y פחות y0 בריבוע, חלקי b בריבוע, שווה ל-1. באותו אופן, גם האסימפטוטות זזות מכאן לכאן. אם כאן המשוואה של האסימפטוטה הייתה y שווה b חלקי a x, אז נקודה xy תהיה על האסימפטוטה הזאת, אם כשאני אוריד לה x0 y0, היא תנחת על האסימפטוטה הזאת. לכן המשוואה של האסימפטוטה הזאת תהיה מהצורה. y פחות y0 שווה b חלקי a x פחות x0, והשנייה y פחות y0 שווה מינוס b חלקי a x פחות x0. אז זו היפרבולה מוזזת, אבל עדיין מקבילה לצירים ככה. מה לגבי היפרבולה כזאת? הפעם ממורכזת בראשית, אבל מסובבת בתשעים מעלות. הפעם איך תראה המשוואה? מה משתנה בין שתי ההיפרבולות האלה? בעצם לא משתנה כלום חוץ מהתפקידים של x ו-y, הם פשוט מתחלפים. ולכן המשוואה של ההיפרבולה הזאת תהיה מאוד דומה לזאת, רק פה יהיה כתוב y ופה יהיה כתוב x. כלומר, y בריבוע חלקי a בריבוע פחות x בריבוע חלקי b בריבוע שווה ל-1. כל יתר המידע לא ישתנה, למשל ה... <קודקוד> המוקד יהיה בנקודה 0 פסיק C, הפעם יושב על ציר Y, הקודקוד יהיה בנקודה 0 פסיק A. מה לגבי האסימפטוטות? האם תצליחו למצוא לבד איך יראו משוואות האסימפטוטות במקרה הזה? הנה אותה היפרבולה, אבל הפעם ממוקמת באופן כללי במערכת הצירים, עם מרכז בנקודה x 0 y 0 מאותם שיקולים כמו קודם, עכשיו הקודקוד יהיה בנקודה x0 y0 פלוס c, הקוד... זה המוקד, הקודקוד יהיה בנקודה x0 y0 פלוס a, והמשוואה תהיה כמו קודם y פחות y0 בריבוע חלקי a בריבוע, פחות x פחות x0 בריבוע חלקי b בריבוע שווה ל-1. איך יראו האסימפטוטות? נסו לבד.